המורה, השעון מעורר לעורר אותי. שומעת? אחרי ההפסקה אנחנו נגיד להם. אני לא רוצה שהם ילחצו. יבואו שוטרים ויקחו את כל הטלפונים שלהם לבדיקה. כן, כן, של כל השכבה. הם רוצים לחקור גם בכיוון הזה, מה אני אעשה? אין לי מושג מה קורה לגבי צו בית משפט, זה באחריות השוטרים, אבל אני מבקש ממך לא לדבר על זה עם אף אחד, בבקשה. בינתיים תשמרי את זה בינינו, אוקיי? יופי, תודה. אור, מה את עושה בחוץ? למה את לא בכיתה? מה? אני לא. אני כן. אני אור, אני עכשיו נכנסת. עכשיו המנהל, עכשיו. קדימה.